תשאלו כל יהודי, מתי אתה חושב זה היום הכי שמח בעולם? הכי שמח. מה כל אחד יגיד? יום בוא המשיח, יום הכי שמח. אבל בפסוק כתוב אחרת. בפסוק אומרים בלכון הר"ן, ישמח בשמיים וסוגל הארץ. מתי שמחה למעלה ולמטה? נאורוי שמחה וחוף על ההורים וכי כפיים. יחד אורים ירנינו, ירם הים. מתי? לפני השם כי בוא לשפוט את הימים האלה לפני ראש השנה ישפוט היבל בצדק. הפסוק הזה, המאירי, רבותינו הראשונים, המאירי לומד מהפסוק הזה מצווה שמחה בראש השנה. לפני השם כי בוא לשפוט הארץ. הקדוש ברוך הוא יורד אלינו, הכיסא הכובד בא לכאן. הקדוש ברוך הוא אומר, מה שאתה רוצה אתה יכול לבקש, איזה שמחה. על מה עושים כשהמלך הגדול, הרב הגדול בא אליי הביתה? איזה כבוד. מה עושים? שופכים אקונומיקה, חומרים, זה פנטסטי לכל הכיוונים, לנקות את עצמו. First of all, Shalom Aleichem, Shkoyach, Father Rebbe, that he came to Yom Chazikas before Rosh Hashanah. The Rebbe says that if we would ask someone what's the happiest day that we can imagine, we would naturally say the day Mashiach comes. And yet the pasuk says different. We say l'chunarana yismuchu hashamayim v'sogel haaretz. The heavens and the earth will rejoice when HaKadosh Baruch Hu comes kibo lishpoit es haaretz. The Rebbe first said that that's the days before Rosh Hashanah even. Kibo lishpoit. The Melech is coming to judge, and that's a Yomei Simcha. Why is that? The Rebbe says that the Meiri says that the mitzvah on Rosh Hashanah, there's a mitzvah of being sameach, happy on Rosh Hashanah. Why? For this reason. Because the king is coming to our house. If a big Rov would come to our house, אנחנו שמחים כשהרב מגיע. As Kal v'chomer, when the king, Melech Kol Haaretz, comes to our house, what does a person do? You clean the house with bleach, economica, and so too that's what we must do. We have to clean ourselves in preparation. Economica, brinch, can, brinch, לנקות. Clean. לנקות. המלך מגיע. השגסריה בסימן קוף בייס מביא דעות של ראשונים מוכיח שיש מצססת דאורייסה ושמחת בחגיך בראש השנה. המשנה ברורה פוסק את זה על ההלוכה בסימן תקוף צדק זין. זה ההלוכה שיש מצססת דאורייסה. אך סמסויפר בשולחן אורך, בשולחן אורך, בסימן תקוף צדק זין, אומר אך סמסויפר שכתוב במשנה יום טף של ראש השנה שחל להיות בשבס. למה לא כתוב ראש השנה שחל להיות בשבס? יום טף, תזכור שזה יום טף. Shagitzariah says in Simon Kuf base, there's a mitzvah to say Doraisa v'samachta b'chagecha. Normally we would think it's only a yont on the Shalosh Regalim. Shagitzariah says it's on Rosh Hashanah too. Mishabura brings it in Tov Kuf Tzadik Zayin LaHalocha that there's a mitzvah to say Doraisa of Simcha on Rosh Hashanah. Chatzim Sofer points out that the Gemara speaks about this year, Yontiv Shel Rosh Hashanah Shechal Yez B'Shabbos. Doesn't just say Rosh Hashanah, it says Yontiv Shel Rosh Hashanah. Yontiv. אבל החינוך אומר במצווה שין יד א', אומר החינוך, רבותינו ראשון בשמו, נמצא שהיום הנכבד הזה הוא יום קיומו של עולם. כשברוך העמיד את היום הזה, נסתכל על כל יצורי קדם, זה מקיים את העולם, ולכן רואי לעשו יום טף, וליועסו במניין עד השונה היקורים. ואולם, אומר החינוך, ניועסו יום מועד לאדון כל חי, היות שדנים אז כל אחד, לכן רואי לעמוד בוי, בעיר ובפחד, יועסו לכל שאר מעל השונה. זה שמחה שצריך להיות מעורב עם פחד. שמחה בפנים, פנים צמיחוס, אבל עם פחד. ואני אפרש את זה. היה ישיבה שיצאו לטיול, אבל רק עם שמחה. תדגיש לפני הסיפור הזה. עם שמחה. ישיבה יצאה לטיול, פתאום אחד נעלם, בחור לא נמצא. התחילו לחפש אותו, מצאו אותו ללא רוח חיים, מת. המשגיח צריכים להודיע לאבא. המשגיח לקח טלפון להודיע לאבא. האבא, הוא לא יכול לדבר.
לא יכול לדבר. נסע לראש שיבה, גם לא יכול לדבר. עד שבסוף הודיעו לו, והודיעו לו צריך להתכונן ללוויה. הגיע ללוויה, האבא התחיל להספיד. האבא התחיל לצעוק, אני לא מאשים את המדריך טיולים. הציבור פיחד, רעד, מה הולך להגיד, את מי הוא כן מאשים. אני לא מאשים את המשגיח. אוי, ממי נשאר הראש שיבה? אני לא מאשים את הראש שיבה. עד שהוא פרץ בבכי והוא אמר שהוא מאשים רק את עצמו, כי אם הוא היה יודע מזה שנה שעברה לא היה עוזב את בית הכנסת בראש השונה. הוא לא ידע מזה שנה שעברה. בכסל ליום חגינו מחוסק המשהו. The Chinuch says in Shin Yud Aleph, the Rosh Hashanah is a Yom Nichbod. It's a coveting day because it's Kiyumoy Shalaylam. That's the upkeep of the world. And therefore the Chinuch says it's Roy La'asoysa Yontif. It's also the Chinuch says it's Yom Moyed. It's the day of Yontif, Lodun, Kol Chai. Because that's the day that HaKadosh Baruch Hu judges everyone is alive. And yet at the same time the Chinuch says, together with that Yontif, with the Simcha, also has to be a year of a Fachad, a fear and Pachad of this Yom Adin. It's a unique thing of having Simcha together with Pachad. So Rebbe says there's a story of the yeshiva who went on a tiyul, they went on an outing and they go, of course, Rebbe says B'simcha, everyone's so excited, and they go out together, and at one point they found that one of the bochum was missing. They searched, and unfortunately they found him not alive anymore. And they had to call the father from there and tell the father that he lost his son, he's not alive anymore. And the mashgiach tries to call, couldn't speak. The Rosh Hashiva, he passed the phone, also couldn't speak. Finally they managed to tell the father that he doesn't have his son is not alive anymore. He should prepare himself for Levaya. So the father came to the Levaya, and at the Hesped he said, I'm not blaming the tour guide. They're all scared. Who is he blaming? He says, I'm not blaming the mashgiach either. And I'm not blaming the Rosh Hashiva. I blame only myself. He started crying and he said, I blame only myself. Had I known last Rosh Hashanah what this year was going to bring, I wouldn't have left the shul the whole Rosh Hashanah. That's the pachad that has to be put together with the simcha. Bakesel yom chagenu means there's something covered up. It's the yom chagenu, but behind bakesel covered up is the yom din, year of a fachad. החפץ חיים היה אצלו בבית מדרש ברדן לפני התקיעס היה הפסוקה. החפץ חיים אתמול היה יורצייט. אז היו כולם, אחד עסק בתורה, אחד בתהילים, והיו שתי בחורים ככה לא אלונו, הלכו לטייל בבתי כנסיות, להסתכל כמה מתפללים שמה, כמה מתפללים שמה, ובאו לספר את החדשות, כמה מתפללים בכל בית כנסת, ובאו לתוך הבית כנסת של החפץ חיים לספר כמה מתפללים כאן, כמה מתפללים כאן, ופתאום החפץ חיים נכנס לבית כנסת. והחפץ חיים קלט מה הולך כאן. החפץ חיים עלה על הבימה ואמר, תיקו ואחרידו שויפור, בכסל ליום חגינו. אמר החפץ חיים, מה זה בכסל ליום חגינו? מה לכן השויפור? מה קשור כאן השויפור בכסל? מה הולך כאן? אז אמר החפץ חיים שהיום הבחורים האמריקאים, תורת חיים, כמגיעים על חצי שנה, אחרי חצי שנה עושים הביתה. לא? 4 שנים. 4 שנים ביחד נמצאים כאן? לא, בבת אחת אני אומר. בבת אחת. אמר החפץ חיים שאצלהם, זה היה בבת אחת. בבת אחת כמה שנים. לא היה כמו היום, אווירונים וזה. היה בחור, הגיע כאן על 4 שנים. ובאמצע הגיע מברק, טלפונים גם לא היו. הגיע מברק שהאימא שלו חולה. מה עושים כאן? ישבו הצוות, איך מודיעים כזה דבר לבחור? זה לא כמו היום, לוקחים טלפון, מה נשמע אימא? כל מברקים היו אז. לא היה כמו היום, אווירונים, באים, טסים. היה... בקיצור, לא הודיעו לו לבחור. אמר החפץ חיים, עד שבסוף, אחרי תקופה הגיע מברק, האמא נפטרה, כאן חייבים להודיע. חייבים להודיע לו. היה אסיפת צוות, איך מודיעים? הוא נשמע מרחוק, איך מודיעים כזה דבר לבחור? עד שהחליטו רעיון בצוות וככה עשו. הולכים לקנות לו חליפה חדשה. ידעו שהוא אוהב את זה.
ובתוך החליפה הכניסו פתק שהאמא נפטרה. הוא אמר, הבחור לבש את החליפה החדשה, והיה בשמחה, חליפה חדשה, פתאום הוא הכניס את הידיים לכיסים, ראה את הפתק, נהיה לו שחור בעיניים. אומר החפץ חיים שכל בן אדם יקבל פתק בכיס. השבת הבאה, כל אחד מקבל פתק בכיס, אף אחד לא יודע מה הפתק שם, אף אחד לא יודע. ולא מסתובב, שמח, ראש השנה, כיפור, שמחת תורה, באמצע השנה. כשהפתק מתחיל לעבוד, כשזה מתחיל לעבוד, אז הוא חייב. זאת אומרת, בכסל היום חגינו מכוסה כאן שם איזה פתק בכיס. לכן תיקו בחודש איפה להמתיק את הכיס, להמתיק את הפתק, שיש שם רק בשורות טובות, רק בריאות איתנה. אז הוא אמר, איך העיזו בחורים בכאלו שטויות לפני הכיס ללכת לבדוק כמה מתפללים שם, כמה מתפללים כאן, אבל רק עם שמחה. אבל רק עם שמחה. God is explaining how to bring them together, the Pachat and the Simcha. He said the Chavetz Chaim in Radin, they had to have soccer before Tkiyah Shofar. So some of the Bochrim went out for a break, so they went around Radin to look at the different shuls, how many are davening in each shul, young, and they came back into the yeshiva, and they were telling over the friends, we went here, we went there, this is how many that were here, this is how many that were there. And as they jokingly spoke about it, the Chavetz Chaim walked in and he understood what was going on. So he went up to the beam and he said, Tiku b'chodesh shofar b'keser le'yom chageinu. This pasuk, you blow shofar, says the pasuk b'keser le'yom chageinu. What's the shaykhis of the shofar to this keser, to this cover-up? Chavetz Chaim said that there was a bocher in those days in the yeshiva, they didn't call home, and they came for a lengthy period of time. They would stay for a few years before they went home, and a telegram came for a certain bocha that his mother was ill, and they didn't know what to tell the bocha, how to tell the bocha, and they decided not to tell him. And a while later a telegram came that his mother was not alive anymore, and they didn't know how to tell him. So they came up with this idea that they bought him a new suit that they knew he would like very much. And into this suit, in the inside pocket, they slipped this telegram in which it said that his mother was not alive anymore. And the bocha is so excited, full of simcha, he puts on his new suit, and he's very excited, and all of a sudden he finds his telegram that his mother's not alive. So the Chavetz Chaim, that Tiku b'chodesh shofar b'keser le'yom chageinu. Rosh Hashanah is a yontif. But everyone gets on this yontif his little telegram in his pocket. Every one of us gets a telegram. What's going to be with us this year? And the shofar is mamtik. The shofar, tiku b'chodesh shofar b'keser le'yom chageinu. On this chag, when we get this telegram, the shofar is what's mamtik. The shofar makes it light. And the shofar is a form of tefillah that helps that the telegram should only bring positive tidings. That's בקסר ליום חגינו. נו, אבל צריכים להיות בשמחה. למה? הורידו פעם קרוון בית כנסת קרוון לחצר. היה מנוף, קרין. והגבאי עומד שמה, הקרין עומד במנוף, והוא אוחז את השלט, הרמות. ואומר לו, ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה, טיפה יותר קדימה, וככה על האוויר, הקרוון על האוויר, קדימה, אחורה, אמונה, עד שזה נחת על הקרקע בשעה טובה ומוצלחת. נכנס לקרוון, נהיה לו שחור בעיניים, מה יש? ארון קודש בצד מערב. מה עושים כאן? אמר לו ילד, מה הבעיה? אבא, בוא נצעק, הפוך, מערב. אמר לו, עכשיו אתה יכול לדבר לקירות. כשהקרוון באוויר והשלט בידיים שלך, זה היום ימי הסליחות, ימי ראש השנה מיילך. יש לך את הכוח האדיר, הכוח האדיר. It says, how do we look at the simcha? How do we look at the simcha? There was a shul who were trying to bring down a caravan where they were davening, and so they had a crane, and the crane was holding the caravan and had to put it down at a certain spot where the shul was going to be. So the gabbai who was controlling the remote,
He's directing the crane right, left, forward, backwards, up, down. Finally, he gets the caravan exactly what it's meant to be. And when they come into the caravan and the crane's no longer there, they see that the Orna Kodesh was put on the wrong side. They don't know what to do. So a child says, what's the problem? Just say up, down, right, left, and turn around. Gabby says, so long as we're holding the remote and the crane's connected and we're in the air, those are the days before Rosh Hashanah. That's when it's still in the air and we're given the chance to control the remote. Where's it going to go? How's it going to land? But after it's set down, then it's too late. That's the simcha that we have control of the remote until it's down. אחרי זה יתחיל לך מועל, אחרי שגומרים הבא, תתחיל לך מועל על מעשיך. כאן בירושלים היו אומרים שצייד דגים, איך הוא צייד דגים? שם רשת בים, ושם ברשת כל מיני מאכל, הדגים נכנסו ואכלו ושתו וסבו. ברגע שהם נכנסו לאכול, הם נלכדו מיד. אחר כך הוא הוציא לפנות בוקר, בצייד, הוציא את הרשת, אז הדגים התחילו לבכות, חבל, היינו צריכים לצאת מיד אחרי האוכל, והם לא קלטו שכשהם אכלו כבר היה אחרי הכל. אותו דבר אומרים בירושלים, באמצע השנה, בן אדם בוכה, חבל, לא הייתי הולך לשם, לא היה קורה, לא היה נצא שם, לא היה קורה, לא מבינו, בוכה כמו הדגים, כי זה כבר נגמר בראש השנה הכל. רבי זה ראש השנה, עד שבוע הבא בזמן הזה, יום שני הבא, הכל גמור למעלה בבריאות איתנה, עד תשרי תשפ"ה. זה שורה רש"י במסכת ראש השנה. מסכת ראש השנה אומר רש"י, רב נחמן אומר לדין, באחד בתשרי ראשון לשון, אומר רש"י, שהקדוש ברוך הוא דן בתשרי, זה באחד בתשרי, אז כל בוי אוילום, כל הקוירויס אויסום, עד תשרי בו. עד תשפ"ה, הכל שם בימים האלו. אז איזה ערמות שלט בידיים, רבותיי, איזה ערמות. בואו ננצל, איך אמר רב חיים שולביץ, אמר בן אדם נפטר מדלקת ריאות, מהקור, באמצע השנה, בחודש שבט, מהקור. אמר הוא נפטר מהקור, הוא נפטר כשהשמש בערה בחום במחזור בראש השונה, אז הוא נפטר. שהכל זה ראש השונה. ואצל החזון איש אף פעם זבוב כאן, והגבאי העיף את זה. אז הוא מגיע מכאן, הוא העיף מכאן, הוא התחיל להריב איתו, עד שהחזון איש אמר לו אולי מספיק, זה זבוב של ראש השונה, לא יחזור לך. זה לא רק זבוב, זבוב בצורת בן אדם גם. וכל זבוב מיני זבובים, אבל רבי ישראל אומרים בעלי מוסר. הרופאים עושים ניסויים, הם עושים על בעלי חיים, ידוע, הם מוצאים איברים מבהמות, מחיות, וככה הם עושים ניסויים. אבל זה רק בבהמות כשהם בחיים, כשהם מתות זה לא עובד, לא עובד שום דבר. האריה נודע לו שפעם הרופאים רוצים לעשות אצלו ניסויים, רוצים להוציא ממנו איברים, הוא נבהל, הוא הלך לשאול את השועל, תן לי איזה עצה. אמר לו שואל עצה פשוטה, מה העצה? הם מוציאים איברים רק מבהמות שהם חיות. אתה תעשה את עצמך כמו מת, תצום כמה ימים, תשכב כמו מת, תראה לא ייגעו בך. הוא שמע בקולו, צם כמה ימים, שכב כמו מת. הרופאים נכנסו, הוא שמע איך שהם אומרים, אפילו מאריה מת, כדאי את השיניים, זה שיניים טובות, יפות. לקחו פטיש, כל השיניים הוציאו. אחר כך הוא שומע איך שהם אומרים, מה עם האוזניים? אולי האוזניים גם כדאי. אוזניים, לקחו סכין, חתכו את אוזן, עוד אוזן. הוא שתק בכוחות של האריה, כי הוא ידע שצריך לשחק כמו מת. אחר כך הוא שומע, איך הוא שומע, אני לא יודע, אין לו אוזניים כבר. אבל הוא שומע אחר כך שהם אומרים, מה עם הכבד? הכבד גם כדאי אולי, הכבד. הוא שמע כבד שדובר שהנשמה תלויה בו. הוא קם, הוא ראה את הדלת פתוחה. עכשיו, הרופאים כשנכנסו, הם ראו, אריה שוכב מת, הם שירו את השער פתוח. שירו פתוח, זה לא אמת. הוא קם, הוא שמע את המילה כבד, דבר שהנשמה תלויה בו. הוא קם, הוא ראה את השער פתוח, מיד ברח, הרג את שתי השומרים, והוא הגיע ליער, רץ ליער, הוא הגיע לחברים, החברים שואלים אותו, מאיפה אתה מגיע? אז התחיל לבכות, איזה טיפש הייתי, השער היה פתוח, תראה, נשארתי בלי שיניים, בלי אוזניים. איזה טיפש הייתי, השער היה פתוח, רבותיי, כמה שחתכו כל השנה, כל אחד יודע.
אבל עכשיו הכל פתוח והכל בטוח, אל תיתן שיחתכו עוד. והערמות, השלט בידיים שלנו, אומרים סליחות, בריס קלוץ על 13 מידה שאין אחרי זה זרקום. תריסס בראשון י' זין עמד בייס, רחום וחנון, בן אדם שצועק, בואו קיצק עליי ושמעתי כחנון עוני. לצעוק זה אפילו בשיר, חנון זה אבל פשעינו הוגם אינו חדאי אומר תריסס. תריסס אומר רחום זה לפני צורה שלו תבוא. חנון שבשעס צער כשבן אדם צועק, אומר כשבוך אני חייב לענות לו. בואו קיצק עליי ושמעתי כחנון עוני, אפילו שהוא אינו הוגם אינו חדאי. No, כל רעש גודל. Rabbi said, Moshe the fish, how do you catch fish? How does a fisherman catch his fish? So he puts it in a net, he puts the food, and the fish search for the food, and when they finish eating, they try to get out. It's too late. They're in the net. In the morning he comes and he pulls out the net, and the fish say to themselves, what a chaval, we should have left right away after we ate. Stupid. When they ate, they were already in the net. Says the Rebbe, the same is with us. We think during the year that had I not gone here or had I not done this, this wouldn't have happened to me. Stupid. It's too late. On Rosh Hashanah, it's all decided. Everything that happens, it wasn't because you went there on that day, it's because on Rosh Hashanah it was decided that this was going to happen to us. Rashi says in Rosh Hashanah that in Aleph Tishri, HaKadosh Baruch Hu judges Kol Boi Olam. Every person in the entire world, Kol HaKoiroi Soisom, and everything that happens to them is all decided on Rosh Hashanah. Another week, it's all over. It's all decided already. עכשיו השבת בידיים, הרמות. Now we have the remote in the control. 13 מידס, אין אחרי זה סריקום. Chaim Shmulevitz said that a person who died from the cold in the middle of the winter, he thinks he died because he was cold. He didn't. He died from the sunny days of Rosh Hashanah. He didn't die from the cold, he died from those sunny days. Chazon Ish was sitting learning and there was a fly bothering him, and the Gabba tried to move the fly and push the fly and was fighting with the fly, and the Chazon Ish smiled and he said, this is not a fly today, this is a Rosh Hashanah fly. This is a Rosh Hashanah fly. It was decided then already. There was the doctors who were doing tests, and they use live animals because the dead animal can't give them the results they're looking for. So they use the live animals. So there was a lion who saw that they were looking. He was afraid they were going to take him, this lion, and do all their tests, all their experiments. Thank you. All the experiments on him. So he went to the fox for an advice. The fox said, listen, they only do it with live animals. They don't do any experiments with dead animals, so make yourself dead, and they'll leave you alone. So he starved himself for a few days, the lion, and he lay there as if he was dead. And they came and they saw a dead. One doctor says to the other, he's dead. The other one says, but you know what? The teeth of a dead lion is also interesting. We can learn a lot from his teeth. So they took a hammer and knocked out all the teeth. The lion in his strength kept still. As long as he's still alive, he was going to hold on. Then the doctor says, what about his ears? We can surely learn a lot from his ears. And so they cut his ears off, and still with the strength of a lion, he's holding on tight. And then he hears, the Rebbe says, I won't show how he heard, but he heard that they said they're going to try experiment on his liver. Even if he's dead, they're going to try the experiment. So the lion says, ooh, the liver, I'm not going to survive this one. And he saw the door open, and as he was, without his teeth and without his ear, he made a beeline and he dashed out the door. He said to himself, how stupid was I? The door was open. The door was open. Why didn't I escape before I lost my teeth and my ears? Says the Rebbe, that's the nimshal, is that we are still holding the remote. The door's still open. This week, the door's still open before Rosh Hashanah. And we're holding the remote in our hands. And we can escape with our teeth and with our ears. We don't have to lose it. And later we cry, why didn't we do that before? So we have to be aware of the days before Rosh Hashanah. It says in the Yud Gimel Midas, Toises brings it. Rosh Hashanah, Yud Zayin Beis explains the Yud Gimel Midas. The Rebbe says, Kedai to look at the Toisves. The Toisves discussing the Rachum v'Chanun. Chazal tell us that Chanun, HaKadosh Baruch Hu is merciful
רחום לפני שזה תשובה, רחום לפני הצורך. חנון בשעת הצורך משעת הדחק אפילו בחינום, לא של חינום. Rachum, says Tosfos, is before a person is in the Torah, HaKadosh Baruch Hu is merciful. Chanun is a grace that HaKadosh Baruch Hu gives us even when we're in the Torah, and even when we already have the Torah. And Chanun is Melashon Chinom. And HaKadosh Baruch Hu promises that these Yud Gimel Midas don't come, HaKadosh Baruch Hu doesn't return them empty-handed. HaKadosh Baruch Hu listens to our tefillah when we mention these Yud Gimel Midas of Racham v'Chanun, even if we're not deserving, Melashon Chinom, and even when the Torah is already there, we can still do so much with davening with the Yud Gimel Midas of Racham v'Chanun. הימים האלו, לאוברכו קראנו בשבת, לאוברכו בבריס השם אלוקיך ובעולוסוי, קראנו בשבת, בריבוש כתוב, לא מתקרבים פרשת לצום, כי זה עניון התשובה. רש"י אומר לאוברכו בבריס, מה אומר רש"י? דרך קורס בריס, מה זה לאוברכו? איפה לעבור? לאוברכו בבריס. דרך קורס בריס, אוי זה מחיצה מכאן ומחיצה מכאן, ועוברים בינתיים. אני אומר, אתה רוצה לכרות ברית עם הקדוש ברוך הוא? מחיצה מכאן, תשכח מה היה עד היום? מחיצה מכאן, אל תדאג מה יהיה מהיום, עכשיו השבועיים האלו עם הקדוש ברוך הוא. כל. This, we lay in the Parshas Nitzavim, on Shabbos, la'ovrecha bevris, Hashem alakecha ba'alasoi. And the Levush says that when you read something on Shabbos, it's to do with the following week. Rashi explains la'ovrecha bevris, was la'ovrecha to pass through, because that was how they used to make a covenant. They would cut in half and walk through, and that's how they made the bris. So la'ovrecha bevrisim Hashem alakecha, you want to make a covenant with, we want to make a covenant with HaKadosh Baruch Hu. How do we do that? We cut it in half. What was till now on one side, and what's coming is new, and that's how we make our covenant with HaKadosh Baruch Hu. חמור. עוד איזה שירים ששייך, חמור, אני לא מכיר מה שחמור. בפעם הבאה. אבל יש עוד דבר בכסף. לפני כן אמרנו בכסף מכוסה את הפתק שיש בכיס. רבי ישראל, יש עוד דבר בכסף. מכוסה מהמוח, איזה שלט יש לך בידיים. אתם זוכרים, דיברתי כאן שנה שבוע, לפני ראש השנה. אם לא, אתם זוכרים ודאי את הרש"י במציע קובוב,
רבו ישראל, זה רש"י שאסור לצאת מהמוח כל ראש השונה, כל הראש השונה. לדעת איזה כוח אדיר יש לבן אדם בראש השונה, זה נפצע כבר הלוכה בחודש משפט, שיר חוב בייס. רש"י במציע קובו ועמד א' למעלה, נפסק להלוכה. רבו ישראל, במילה אחת את ההלוכה, ובאמת כדאי לחזור אחר כך, אחרי לחזור על הרש"י הזה, שזה יהיה נר לרגל, איזה כוח אדיר יש לכל בן אדם בראש השונה. כולם יודעים את ההלוכה, אחד חוכר סדר מהשני, משלם כך וכך דמי חקירות בשנה, כך וכך כל יום. ההלכה היא, אם השדה נשדפה והיה מכת מדינה, לא משלם לו, מכת מדינה, לא משלם, נתת לי שדה לא טובה. מה ההלכה? הגימור יש לה שאלה, ובסוף הגימור פושטת כך. אם הבעל הבית אמר לו חוכר תזרח חיטים, הוא הלך וזרע שעורים, והשדה נשדפה והיה מכת מדינה, כל המדינה מיליון דמים, הכל הלך. ההלכה הוא חייב לשלם. למה אני אשלם לך? זה מכת מדינה. כל המדינה. אומרת הגימור, הוא יכול להגיד לו, אילו היא זרעת חיטים, אני אמרתי לך לזרוע חיטים, נכון? אם היית זורע חיטים, זה לא היה קורה, היה בדל כאן שדה. למה? אילו היא זרעת חיטים, אבל מקיים בי, אומרת הגימור, היה מתקיים בי הפסוק וסגזר אוימר ויוקם לוך. אומר רש"י את הלשון הזה. וסגזר אוימר ויוקם לוך, אומר רש"י, מה שתבקש מן היוצר יעשה. בראש השונה, מה שאתה מבקש ממנו עושה. ואני לא ביקשתי בתחילת השנה שיצרכני בשעורים אלא בחיטים. אני לא ביקשתי על שעורים, ביקשתי על חיטים. אם היית זורע כאן חיטים, זה לא היה משדף. החוכר אמר לו, אני לא מבין מה אתה מדבר, רבנו של עולם, תראה, כל המדינה הלכה, מכת מדינה, כל המדינה הלכה. זה לא קשור אליי, אני התפללתי. אם היית זורע כאן חיטים, זה לא היה קורה. לא מבין, מי אתה? אני התפללתי. איך אומר לך, הרב קנייבסקי, רב חיים קנייבסקי? אתה איש שדה, גורניש שבגורניש. לא משנה, היום הזה השווה יום השווה טוב וגדול. כל אחד מה שתבקש מן היוצר יעשה. רבותיי, מי שיודע קצת חשוב משפט, לא צריך להיות תלמיד חכם גדול, יודע שאם היה 1% שכאן לא היה גודל חיטים, אחרי התפילות שלו, אז המועצת מחייב לו לבראי. איך אתה מחייב בן אדם לשלם כסף? אתה מחייב את החויב לך לשלם לו כסף. זאת אומרת, זה 1,000,000%, שאם היה זורע חיטים, היה כגודל חיטים. מכת מדינה, זה לא משנה, אני התפללתי. איך השפה שלנו מדברים אומרים? כל הרופאים אומרים ככה, אבל אני התפללתי. כל השטחנים אומרים ככה, אני התפללתי. כל הביזנס, זה לא קשור, תפילה של ראש השונה, זה אסור להסיח דעת מכזה רש"י. נו, קוילס. Another understanding בכסף. וזה בכסף, זה מכוסה. הציבור לא מבין את זה. בכסף. אמרת שתבקש מהיוצר יעשה. אולי הם יעשו שיר מהמילים האלו. A cover thing, the Rebbe suggested we make a song from this Heilige Rashi that has to be a light, ner l'ragli, has to be a light before us, the entire Rosh Hashanah, unbelievable Rashi. In Bab Metzia Kuva, Gemara, it's halacha paskin the Shulchan Aruch, in Shin Chosh Mishpat Shin Chav Beis, that if someone has a sharecrop of a field, then the halacha is, if a flood happened, which is a Makas Medina, it's not an individual happening, it's an entire country, a flood, then the sharecropper is potter from paying the owner. But if the owner told him, the sharecropper, to plant wheat, and he used it for barley, and then the same flood happened, he has to pay. Why does he have to pay? The Gemara says, Ilu zarata chitim, had you planted wheat like I told you to, have a Mekayim, the pasuk that says, V'sigza oimer v'yakum loch, when you commanded with your oimer, with your tefillah v'yakum loch, what happened to you would have happened, there would be no flood. And Rashi says, unbelievable words, Ma she'tevakesh min hayoytza, anything that you will request and daven from HaKadosh Baruch Hu, the Creator, Yasa he will do. V'ani lo bikashti sa'irim, I didn't daven for sa'irim, ela chitim, I daven for chitim. Had you planted chitim, the might tefillah on Rosh Hashanah would have helped that there be no flood, because I daven for chitim. And who are we talking about here? A farmer, an ish sodeh, and yet he can claim from the sharecropper to pay for the damage. Says the Rebbe, we know that Allah is Amoti Machaber all of Araya. What are the chances that this flood wouldn't have happened? If the chances are not 100%,
then how could he claim? Yet the halacha says he can claim, because that's the power of tefillah, that everyone, Rashi's Lashon, anything that you request and daven from HaKadosh Baruch Hu, Yaseh, he will do. That's by kesed, because it's hidden. The Rebbe said the same is when we talk about doctors. The doctor said this, the doctor said that. That's all the doctors, but we have a koyach hatfilah, we can daven. And shadchanim, this one gives up. This is hard. That's hard. That's what they say. But we have a koyach hatfilah. Ma she'tavakesh mid'ayoytze yikain. רבי יוסף חיים, מדברים שטחונים, רבי יוסף חיים זו נפלת, הנכדים שלו אמרו לי שהוא לא רצה לשמוע שידוך אם הבן הזה, בבית לא שמע, אם הבן הזה לא עמד בשידוך עם ראש השונה. למה? כי אם לא יתפלל על זה בראש השונה, לא רצה לשמוע שידוך. הוא רצה את התפילות של ראש השונה. אני לא הולך כאן לפסוק למייסה, כן? אבל לדעת זה הרעיון, שהתפילות, מה זה תפילות של ראש השונה? It says Rabbi Yosef Chaim Zonefeld, Rabbi Yerushalayim, was, when he looked for shidduchim for his children, would only go into a shidduch of a bacher that was already in shidduchim last Rosh Hashanah. Because he only wanted someone whose tefillas on that Rosh Hashanah were for shidduchim, then he could go into the shidduch with his bacher. הלושן במדרש, המדרש אומר ולא יבוא, וכתוב בפסוק תכוסף זו יש לדבר אחם והניברו יעל אל כה. שואל המדרש, וכי אומו חדוש עשידו ליבורויס, האם יש אומה חדשה? מה זה הניברו? אומר המדרש של הדוירו שהם כמייסים במעשיהם. אתם יודעים מה זה כמתים? מתים במעשיהם. ובואי מספר להם לפניך בראש השונה ועם הכיפורים, ואתה בואי לא יסום בריאו חדושו. בריאו חדושו, בריאות, הכל בראש השונה. רבותיי, לנצל את זה, היה הרב נפתולי רופשיצר, סיפר לקהל בליל ראש השונה, סיפר להם סיפור של ניקולאי יימח שמו. שמה? ניקולאי יימח שמו היה במלחמה, אז הוא רכב על סוס, והאויב כבר ירה עליו חץ, כבר ירה את החץ, החץ כבר יצא, וזה היה בדרך ניקולאי, אז החייל צעק, איי! מהצעקה, איי! נבעל הסוס שניקולאי רכב עליו, הוא נבעל, אז הוא קפץ, החץ נכנס בסוס, הסוס מת וניקולאי נצל. בזכות מה הוא ניצל? בזכות שהחייל של ניקולאי עשה. ניקולאי גרה לחייל, אמר לו, מה שאתה רוצה אתה יכול עכשיו לבקש ממני, אתה הצלת לי את החיים, מה שאתה רוצה אתה יכול לבקש. אז בקש, אדוני הקיסר, אתה יודע, בפלוגה, כשאני נמצא במחנה, בצבא, הקצין מתקנג אליי מאוד לא יפה, עושה אפליות, תביא אותי לפלוגה אחרת, שם הקצין נעים, ושם, אמר לו, הרגע אתה עובר. אבל גוילם, אמרת לך, אתה יכול לבקש מה שאתה רוצה, למה לא ביקשת להיות קצין בעצמך? את הסיפור הזה הוא סיפר בליל ראש השונה. כשהכל פתוח, הכל בטוח, תרכוש לעצמך שנה טובה, שלט בידיים שלך. Pasuk says, Tikosev Zois, L'dor Achron, V'am Nivro Ya'al Kol. Write this to the last generation, V'am Nivro, a newly created nation, Ya'al Kol will praise Hashem. Chazal asks, what's new, how are they newly born? The Lashon Chazal is Elu Adoirois. These are generations Shein Kemesim. They're like dead, b'maaseim, in their deeds, and they come and they daven to HaKadosh Baruch Hu on Rosh Hashanah Yom Kippur, and HaKadosh Baruch Hu says, "I create them from new," and that's the Am Nivro. That's the power of Rosh Hashanah that we call created from new. The Rebbe said the Rebbe Rabbi Naftuli Ropshitzer said over on Leil Rosh Hashanah to his Hasidim a story about Tsar Nikolai the Russia, who was in war, and when in war, one of the opposing enemy soldiers fired an arrow at him, shot an arrow at him, and the soldier was with him, saw it coming, and he shouted, "Aye!" And from his shout, the horse that was Tsar Nikolai was sitting on jumped from shock, and because he jumped, the arrow went into the horse, and Nikolai was saved. So Nikolai obviously said to the soldier, "Come, what can I help? What can I give you? I'll give you anything you ask for." And he said that I'm in a platoon where the captain is nasty to me. Maybe, Tsar Nikolai, you could move me over to a different battalion where they won't be nasty to me. So he said, "Right away you're over, but you idiot. Why didn't you ask to become the captain yourself? You could have asked for anything."
That's the message that we're doing. That we can ask for anything. That's what Rosh Hashanah is. We're able to ask. Can fragen was we will. Ja, alles. אחרי הבא, תשאיר שיר, אחרי כל יש כאן ראש כולל בירושלים, ראש כולל צאנס, קוראים רבי פנחס פלדמן. יהודי תלמיד חוכם, ירסטנם. הוא מקבל קהל כל השנה על כף היד. כאן יש קווים, קו החיים, קו הפרנסה, קו הילדים, קו הבריאות. אני לא מבין בזה, הוא מבין בזה. מקבל קהל כל השנה, וכבר כמה שנים שהוא לא מקבל מראש השנה עד השנה רבה. הפסיק לקבל. שאלו אותו אברכים, למה אתה לא מקבל? אברכים בכולל. חבר'ה, אין מה לקבל, בימים האלו זה זז, קדימה, אחורה, זה זז כל יום. אז האברכים שאלו אותו, אולי אתה מראה לנו? אז הוא אמר להם, אתם לא תבינו בזה, כי זה קריצים קטנים שזז קדימה, אחורה. אבל תשימו את היד על מכונת צילום, ותביאו לי את הדפים של כל יום, אני אראה לכם על הדפים. Rabbi says there's a Yid, Rosh Kollel Tzaddik called Rabbi Pinchas Feldman. אני מכיר גם רב תימני בבני ברק, גם אותו דבר, לא מקבל קהל בימים האלה. אומר, זה לא, אי אפשר לראות את הימים האלה. And the same about a Rav Teimani Bnei Brak who reads hands, and they could read on people's hands from the lines, things about them. And Pinchas Feldman stopped receiving people from Rosh Hashanah till Hoshana Rabbah. He won't look at any hands. So his Avrech Kollel asked him why. He said, in these days the lines move. The lines move. They don't stay the same. I have nothing to read. So they said, show us. So he said, you're not going to understand it because you don't know how to see the difference. But if you put your hand on a coffee machine and then the next day again, I'll show you the difference. That's these days, everything changes, everything moves. עם שיר זה גם צועקים. אחד לוחץ עם הרגל על הדוושה ברכב. על הדוושה. כמה זה? 2 מטר. אותו לחיצה במטוס זה 10 קילומטר. למה? כי כאן יש משיכה של הקרקע. אבל באמירון זה בשמיים, הכל פתוח והכל בטוח. הימים האלו זה בשמיים. כל לחיצה, כל 13 מטר, זה קילומטרים זז. זה זז קילומטרים. אבל לא שהם לא ישבו וישירו כמו סוסיטה ישנה על הרצפה. When we're singing a song, we have to know this message. When you press the gas pedal on a car, so it moves X amount of meters. The same press and the same gas pedal in an aeroplane sends it a lot further than that. Why? Because down here we're bound to the ground rules of gravity. But up there it's all open and it can go. These days, everything's open going. Every push in the gas pedal that we do has so much more effect. He's asking that we don't sing like dead horses, that press the pedals. מטה סלמון היה בגייצד. היום בלייקוד היה בגייצד. בגייצד היה איזה שנה מאוד קשה, ובאלול נפטר בחור. השם ישמור, היה שם אחרת לסלקים. צעקו בנסענתים, שובו, צאו לצדוקם, אווירי, נסרו יגזירו, כולם צעקו. ומטס עמד, הוא היה צריך לצעוק על כולם, הוא לא צעיר, אז יצא לו דם מהגרון. זה נפל על המילים רוע הגזירה, וזה מחק את המילים רוע הגזירה. המחזור נמצא בלונדון. אבל הסיפור הוא שיודעים שבגייצד בשנה הזאת אף אחד לא נפטר. שיש צעקות לחיצה על הכפתור של המטוס. זה story in גייצד ישיבה, המשגיח, מתיסאו סלומון, זה דם פרנומד, בקוילס. And one year, the Rebbe said that was a bocher who died in Elul, and everyone was very broken, everyone was very shaken up by it. And when it came to the Sanatoikev, everyone was davening with lots of kavanah, and Matisyahu above them all was screaming very loud. And when he said the words, Ma'avirin es roya gzeira, he burst a blood vessel in his nose, and it came running out of his nose, and it rubbed out the words roya gzeira. That machzer is still engaged in yeshiva, saw it, and that year, they said that year, after that koyach hatfilah, there were no episodes in Gateshead, nothing, everything, they all were healthy.
וככה האוכלנר אומר, אני רוצה להסביר את השיר של מכניס הרחם, תגיד להם שלא דרשה, אני רוצה להסביר. זה לא פשט לשיר מכניס הרחם. האוכלנר אומר, הגמרא אומרת בראשון י"ח, יופי צקב לאודום בין קודם גזר דין בין לאחר גזר דין, כן? השואל האוכלנר, אנחנו פוסקים ככה, פוסקים יופי צקב בין קודם גזר דין בין לאחר גזר דין. נו, אז מה אתה עושה כזה ככה שונים עם כיפר עשר זמי תשובה? כל השנה אתה יכול לצעוק בין קודם גזר בין לאחר גזר. אומר האוכלנר כאיילישני, כל השנה כתוב יופי צקב. יכול רואים כל השנה איך שצעקות מבטלות גזירות, רואים? באמת? רואים? אבל זה לא חייב. יופי, הפירוש הוא, יש לו את הכוח, אבל זה לא חייב. אבל בדשייני עשרת ימי תשובה, שאפילו תפילה יוחיד ודאי מענה, ונקרא דינו לגמרי. ודאי מענה ונקרא דינו לגמרי. ואותו דבר לא שנה רמב"ם, מיילך שובה, הרמב"ם אומר, אף על פי שהתשובה והצעקה יופו לא אוילום, אבל בסדר היום יש בראש השנה ויום הכיפורים, היא יופו ביועסר ומסקבלת מיד. באמת דברים אמורים ביוחד, שאתם יודעים ששומעים את זה. יופו היא ביועסר ומסקבלת מיד, אבל זה לא רח, איך זה רח? התורי אבן אומר בראש השנה תזיים, מה שמדבר צעקה, אומר זה לא תפילה. ככה לא שלו, שאיתפריק על שערי רחמים בתפילו ובקושו יסרו. Rabbi says that Chazal say Yofa Tza'aka, cry of a person at Tefillah is good both before Gzar Din and even after Gzar Din. We can always daven a whole year. So Chazal asks, so what's so special about Rosh Hashanah? We can daven always. Even if there was Gzar Din, we can still daven. Chazal says, it's true, but a whole year it's Yofa. It's nice. It may work, may not work. It's Yofa. But on the Aseret Yemei Tshuva, our tefillahs vadai, they surely will help to uproot even a bad Gzar Din. The Rambam also says that. The Rambam says that he says Yofa b'yoysa. The tefillahs in Aseret Yemei Tshuva are Yofa b'yoysa u'miskabeles miyad. They immediately help. What's with Turaven? תראה אבן, אומר, כשאופן צעקה, אומר, לא מדברים על תפילה, אלא שאיתפק על שערי רחמים בתפילו בקושו יסרו, לכן אומרים סליחות. For tzaka, the tzaka is not just the tefillah, but a person who really knocks on the doors of Shara Rachamim with his heartfelt bakosha, slichas, and tefillah. החפץ חיים ביקש, אני חושב שהם עוד לא הבינו את המכניס הרחם, לכן המעריך. החפץ חיים, הביקש מנפתולי טרופ, הגרנט, שידבר כמה מילים לפני התקיס. אז הוא אמר בסליחות, אומרים, כדאל לכו ראשם דפקנו לסכות דפקנו רחם וחנו, למה אתה כופל? כדאל לכו ראשם דפקנו לסכות דפקנו רחם וחנו. זאת אומרת, אחד מסתובב על הדלתו, כוסף, דפק, פעם אחד, לא עונה, עוד פעם לא עונה, עוד פעם לא עונה, הולך הלאה. אבל אחד שחייב לאכול לשתות, הוא מרגיש שהולך מהעולם. אז הוא ידפוק עד שלא יפתח, הוא יעמוד כאן. הוא אומר, זה הכפל הלשון, כדאל לכו ראשם דפק לסכות. אנחנו לא נעזוב את הדלת, לסכות דפק לרחם וחנו, רוצים לחיות, רוצים בריאות, רוצים חיים, אנחנו לא נעזוב. רב שלום שבדרון אמר את זה קצת יותר מתוק. הוא אמר אחד שדופק בדלת, אמר רב שלום, אם אני רוצה, הבחירה בידי, רוצה אני פותח לו. אם אני לא רוצה, אני אומר שלא לדפוק, דפוק. אבל יש פעמים בן אדם לא דופק, הוא בועט בדלתות, אתם מכירים את זה? אבל הבית לא יכול לעמוד בזה. הוא קם, פותח את הדלת, הוא רואה בן אדם אומר, תן לי אוכל, אחרת לא עלינו, הולך מהעולם. המיד הוא ייתן לו. זה הפרוש כדאנו חור שמפקת לשכל לפקנו רחמן. צועקים, רוצים לחיות, רוצים בריאות, לכינו לחיים, צעקות. We say Kedalim Uchroshim, like humble and poor people, Dofaknu Dlosecha, we knocked on your door. Dlosecha Dofaknu Racham Achanon. Your doors we knocked, HaKadosh Baruch Hu's Racham Achanon. Said the Chavetz Chaim wants us from Naftali, the Rosh Yeshiva, to speak before Tkiyas, and this is what he said. He said, why do we repeat Dofaknu Dlosecha, Dlosecha Dofaknu? Said Rabbi Naftali that when someone knocks at the door, you knock once, you knock twice, and if no one answers, finally you give up. But if you're starving and you desperately need to get in because you need something to eat and drink, you won't just knock, you'll bang until you make sure they open. So he said when it comes to the tefillahs, Rosh Hashanah, it's Chadalim Uchroshim. We're poor, we're hungry, we're thirsty, we need HaKadosh Baruch Hu. And we knock on the doors in that form of the Fakdu Dlosecha. The Rebbe said, Reb Shalom Shvadron used to say it in a different format, that there's sometimes someone knocks at the door, you decide to open or not to open. When someone beats on the door so strongly that you think the whole house is going to fall down,
You open the door and you see him standing there, giving something to eat and drink. Well, I'm going to die. Surely you'll answer right away. So that's the mode, the motto of the Tefillah of Rosh Hashanah. We're beating the doors until there's no choice but that HaKadosh Baruch Hu should listen to our tefillahs. That's all Pshat Machnis Erachim. Emelech Mazen שרו, אתה מכיר? Emelech... לא? לא, מה שהוא מכיר? מה שתבקש, מה שתבקש, מה שתבקש מן היוצר יבבשר. ככה לשון רש"י, מה שתבקש, מה שתבקש מן היוצר יעשה בם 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 לא וערבו חיים אמר שלמה קוראים בשם פוקד הסורו בראש השנה, כי הגימור אומרת בתיסורי הקורא אין לו וולד שלא ישייך בכלל שיהיה לו ילדים, אין לו, וביום הזה היא נושה. זאת אומרת שאין אישות שאתה לא יכול ביום הזה. וגם נושא של המרשו בראשון ידע לפעמים בייס אומר אילו הנושא ביום הזה זיכן כל המסים, למה זה קרה יום הזיכורון, זיכן כל המסים בו לטוב ואילו הנושא שהיו בטיבון הקורס אולו זיכרונו לפעמים וזבורך ביום הזה בראש השנה, לשנו הסטיבו ממזולה. זה יום של שינוי הטבע. יום שיבני זוכה, משנה לגמרי את הטבע. אבני נזר אומר שלנו אוכלים דבש בראש השנה. דבש בא מדבורה, דבורה זה עוקץ ודבש מתוק. דבורה הוא טמא ודבש טהור. זה הפכות, מהפכות זה בראש השנה. Chaim said, why do we read Vashem Pocket the Sorrow, the story about Sorrow Emuna on Rosh Hashanah? Sorrow was barren. There was no chance, it wasn't shaykh for her to have a child. And yet on Rosh Hashanah, it all changed. And that's what happened, like the Gemara says. And the Maharsha says on Rosh Hashanah Yud Aleph, that the Zichroin, that's Oila to HaKadosh Baruch Hu, Yom HaZikaron, it's a day of memory. The Zichroin is for good, and the Rebbe says Zichron could be the other way. But for good means that the Zichron, anything can happen, says the Maharsha, the very nature
changes through the tefillahs of Rosh Hashanah. Avnei Nezer said that we eat honey, dip the apple in the honey. Why do we eat honey on Rosh Hashanah? Because the honey comes from a bee. A bee is tamei, and the dvash is toher. To teach us, to remind us that the change in Rosh Hashanah can be from tamei to toher, from impossible to possible. הרב מבריסק ידוע שהוא ישב כל השנה, כל הראש השונה, וישב מה? עם תהילים. כל היום אמר תהילים. שאלו אותו למה לא פותח גמורה. אמר שראש השונה אומרים כדל למחורשים בסליחות. כל יהודי כשנכנס ראש השונה הוא דל ורש, אין לו שום מפתח לפניכם. לא על החיים, לא על הבריאות, לא על פרנסה, הכל צריכים לחדש. וביום כזה יום אסור לפספס אפילו דקה. מה הייתי יושב ולומד, הייתי צריך לעיין כאן, לעיין שם, היו ביטולים של דקות, אפילו הביטולים האלה עשו בראש השונה. החלטתי לגמור לקחת תהילים ואין שום ביטולים. אצל הבלתניה גם כתוב שכל מנחה ערב ראש השונה עד אחרי מיירב ליל בייס דראש השונה היה רק תהילים מחזור תהילים. מחזור תהילים כל הזמן, הרי אמר דברי תורה כל הזמן. כאן הוא לא דיבר בכלל דברי תורה. תהילים מחזר תהילים. בהנהגות הוא כותב הבלתניה למעט בישנה כפי האפשר. ודבורים בתהילים הוא אש. דבורים בתהילים כתוב בכל המקום, לא לדבר דבורים בתהילים בראש השונה, כי זה זמן... Brisker Rov was famous in Rosh Hashanah. He didn't learn, but the whole time he held the Tehillim. He just said Tehillim all the time. They asked Brisker Rov, why are you learning? So he said, today is Kedalim Uchroshim. There's no insurance. We're all poor, we're all desperate. And no one has an insurance on anything, not on life, not on health, not on anything. And that's why he says, on a day like this, where there's no insurance, we don't know what's going to be, he didn't want to waste one moment. When he learns, he has to look up a Rambam, he has to look something else up. So instead of learning, he said Tehillim non-stop. The Rebbe said the same as the Balatanya from Mincha Ner of Rosh Hashanah till after Mariv and the second night of Rosh Hashanah, till Motzah Rosh Hashanah. All there was Machs and Tehillim, Machzer and Tehillim. That's all he did. Even the Balatanya all the time would speak Chidushay Torah, but on Rosh Hashanah that's all he did. Daven, daven, daven. The Rebbe said that the Balatanya writes that a person should, to the best of his ability, less in his sleep, and no dvarim b'teilim. No dvarim b'teilim. No dvarim b'teilim, כי מלך יושב על כיסא ואתה מדבר דברים ב'תeilim. הברדיצ'ה ברוך הוא אמר לציבור לעשות תענית דיבור בראש השונה. למה? מה הפחד מראש השונה? שהמקטרג לא יקטרג. השם ישמור. האם האברך כאן עושה תענית דיבור? הקדוש ברוך הוא אומר לו, תענית דיבור עכשיו. הוא אומר לו מקטרג. כי הברכו כאן עושה תענית דיבור. רבותיי, no. Shpachas sitting on a kisei din. Rabbi says, how can we sit and shmooze rubbish? When Shpachas sitting on the kisei din, the Braditcheva used to encourage people to make a tanis dibur on Rosh Hashanah. Why? Because the Mekatrik, what are we scared of Rosh Hashanah? That the Mekatrik of the Malach was going to come and be Mekatrik in Klal Yisrael. So if a person down here holds his mouth and makes a tanis dibur, then HaKadosh Baruch Hu tells the Mekatrik to be quiet too. And that's the power of making tanis dibur on Rosh Hashanah. רבותיי, עכשיו קצת, שימו לב, נעבור על נושא. זה ברור, דיברנו עכשיו על ראש השונה, נפקד הסור רחל וחנה. בראש השונה נפקד הסור רחל וחנה, זה זמן של ישועות מאוד גדולות. ראש השונה יוצא יוסף מבית סוהר סורים. בראש השונה בוט לעבוד עם אביסינו ומצרים, כל אחד יכול לצאת מהבית סוהר שלו כאן, מה שהוא צריך. זמן פקידי לכל, אין יום של ישועות כמו ראש השונה, זה יום הזיכרון הזה. מה פשוט עם הזיכרון? הקדוש ברוך הוא זוכר את אלו שצריכים ישועות. זה היום הכי גדול של ישועות, בן אדם שופך דמעות לקמיים, כך כתוב בהלוכה, ההלוכה כתוב מהרי הקודש, מי שלא בוכה אין ישמוס ושלימו, מנצלים את היום הזה, אבל רוצה לעבור קצת על דקה לנושא אחר, גם את זה תגיד. יש איזה צלם בבני ברק, זה פיקצ'ס, צלם, הוא לא צדיק גדול, הוא לא שייגץ, הוא נולד ככה, נולד ברמה נמוכה מאוד, לא למד לו. הוא אמר שהזמינו אותו לאיזה אירוע. יודעת את זה? הזמינו אותו לאיזה אירוע,
רצו לתת לו 10,000 על יום אחד. יודע מה זה, 10,000 על יום אחד. הוא הגיע שם, הוא ראה שזה לא מהודר כל כך ביראת שמיים. לא מהודר, אז הוא ביטל את זה. 10,000, ביטל. עבר שבועיים, היה איזו עצרת גדולה, ישב שם רב חיים קניאבסקי. והוא היה צלם. וכשהביאו רב חיים, זה היה בסוף יומיו. לפני שנתיים זה היה. רב חיים עשה לו ככה, שיבוא. להסתכל קדימה, אחורה, הוא לא ידע למי הוא מתכוון, שמה או שמה, אליי ודאי לא. אז אמר לו רב חיים, לא, אתה, תבוא. והגיע, אמר לו, אני מקנא בך. מה הרב מקנא בי? הם לא יודעים, אני יודע. אמר לו, הם לא יודעים, אני יודע. למה סיפרתי את זה? תשמעו איך שהוא, החכם בדשי הזה אומר. אמר ככה, מה זה לימד אותי? דבר הראשון ראיתי שאם רב חיים קניאבסקי יודע מזה, כנראה שאני הבנתי מיד שבשמיים גם יודעים מזה. גוינס. הדבר השני הוא אמר רבו ישראל, רב חיים באמת קינא בי, הוא אף פעם לא היה שם, הוא לא היה בניסיון הזה, לא יודע מה זה לוותר 10,000. הוא היה איש קדוש שם במקומה המיליארדית, הוא לא יודע מה זה כאן לוותר. בן אדם בימים האלו מוותר קצת מיראת שמיים, מוותר, מקריב ליראת שמיים, כמה הוא מזיז את כיסא הכבוד. Rabbi, just repeat the Chazal, the Rochel, Sarah and Hannah, all on Rosh Hashanah were given the Yeshua that they were able to give birth. Yosef Tzaddik was let out of jail on Rosh Hashanah, and it is Mitzrayim, in Mitzrayim, he let out Beit HaSoya. The Rebbe says that we're all locked in a little bit in our own jail. And if this is what we're taught about Rosh Hashanah, then we can all get out of our own little inhabitants in our own jails. Everyone can get out on Rosh Hashanah. It says that the Arizal says the importance of trying to bring oneself to an emotional level of shedding tears on Rosh Hashanah, and the power of that, and someone who doesn't is a question mark. Arizal says, the Rebbe says that there was a photographer in Bnei Barak, he was born a little simple, and he was a photographer, and they invited him for a very big sum for him of 10,000. They were going to pay him to be there and take pictures at a certain event. And he got to the event and he saw it wasn't what he expected it to be in Yerushalayim. He didn't think it was the right place for him. And as simple as he is, he called it off. He said, I'm not doing this, and he gave up on a big sum of 10,000, which meant so much to him. A while later, he was at another event, Reb Chaim Kanievsky was sitting there. And Reb Chaim sitting, looked around, and Reb Chaim called with a finger. He called that this guy should come over. They weren't sure what Reb Chaim meant until Reb Chaim called him over. Reb Chaim says to him, I'm jealous of you. He said, jealous of me? So Reb Chaim said, they don't know, but I know. He looked at him, he said, first thing that went through his mind was, in his simple mind, that if Reb Chaim knows, how much more HaKadosh Baruch Hu knows. And that means so much to him. Second of all, he thought, what does Reb Chaim Kanievsky really understand about giving up at 10,000? And look how powerful that is. And Reb Chaim should say, I'm jealous of you. The Rebbe says we all can give up on things that are important to us, and the power of what that does in Shamayim, if someone that gives up of things that we should be giving up on, that are important to us. היה רב ינקל בשבורסקי, רב שלום זלמן מלבר גם אמר את זה. היה איזה חתן תלמיד חכם שהיה לו שוור המורץ. השוור המורץ, וחתן תלמיד חכם, השוור המורץ ראה איך שהחתן התלמיד חכם אומר בליל הסדר, חד יד יד, את הבינה באה בתרי זה, הוא שאל אותו מה קרה. אמר איזה גדי, היה איזה גדי שהחתול נשך אותו, וכאלה לא יודע מה אתה רוצה כאן. המורץ, שוור המורץ, מה אמר לו? אמר עוד פעם, גדי, חתול אכל, חתול נשך, לא יודע מה אתה רוצה. בקיצור, החתן תלמיד חכם ראה שהשוור לא יורד ממנו, אמר לו, שוור לב זה על פי סוד, שירד ממנו, זה על פי סוד. השוור אמר לו מיד, אני הבנתי מיד שזה על פי סוד. מה השוור הבין על פי סוד? מה? אמר לי לא יכולים למכור לוקשן. אני מכיר, אין כזה דבר גדי בשתי זוזים, גדי עולה $2,000. ואין בשעה 2 בלילה עכשיו אין גדיים. ואז מה השוור הבין על פי סוד? בשוק השחור אפשר לקנות בשתי זוזים. והשוק השחור זה ב2 בלילה.
רבותיי, אמרו אחד ידיה. אחד ידיה זה הגדי הזה, רבותיי, היהודי. דזה בן אבא יכול לקנות את האבא בשמיים. אני יכול לקנות את האבא בשמיים? איך ייתכן? אני יכול לקנות אותו. כן, בתרי זוז, בשתי תזוזות, את האפיים ואת השפתיים. תסגור את שמירת העיניים, האפיים בשתי תזוזות. לא מאמין, אני יכול לקנות אותו? כן, בשוק השחור, כשהיצרור עובד, ואתה סוגר את השפתיים, סוגר את העיניים, אתה קנית אותה, אתה מבטל את כל הגזירות. את זה לזכור לכל השנה. לא! Biankli B'Pshevosk said over there was a Talmud Chacham who had a shver who was an Amoritz. And he was buying a Seder night, he was singing Chad Gadia, the shver said, what's this all about? So he said there was a Gedi, a lamb, a goat, who was bitten by a cat. What's going on here? He tries to tell him, it doesn't work. So finally, he sees he's not getting anywhere, so he says, Al Pisot, it's holy. Secrets, deep secrets. So Shver said, oh, I understood right away it's deep secrets. Said, what do you understand there, Shver? He said, to buy a Gedi for 2 zuz, you can't buy such a cheap Gedi. A Gedi costs $2,000. And at this time of the night, say the night, someone's going to buy a Gedi. Come on, this story doesn't work. So what then does it mean? Where can you buy a Gedi for so cheap on the black market? Said, Rabbi Yankele, a Yid is able to buy HaKadosh Baruch Hu for 2 zuz. Chad Gadia says we all Chad Gadios, that's a Yid. And we're able to buy HaKadosh Baruch Hu for so little. How do you buy HaKadosh Baruch Hu? With 2 zuz. In other words, another meaning of the word zuz is movement. Tezuzah, movement. A person can buy HaKadosh Baruch Hu for 2 zuzim if he just watches his eyes. And he moves his eyes, he closes his eyes when he's meant to. And he closes his mouth when he's meant to. That's how he can buy HaKadosh Baruch Hu. But where do you buy HaKadosh Baruch Hu? The black market. Where's the black market? Where's the Shuk HaShachor? In the Nimshul? What? The Yitzhara. The Yitzhara is there in the black market trying to entice us all the time. And in that black market, that's where you can buy HaKadosh Baruch Hu for 2 mere little movements, closing your eyes and closing your mouth. Rabbi says we don't know what Yitzhara is. We don't know what the black market is. לזה בן אבו זה ככה מובא במדרש בקהלת רבה ג' המדרש מספר שרב שמעון בר חלפתא יצא מברית והלך ביער, מצא אותו מלאך המובס וראה אותו מגוחך, שאל אותו מה אתה כל כך, הוא אמר משיחוסו של בריאס אבי הבן אמר שהוא מחביא מהיין לחופה שלו, אין לו 30 יום מה הוא מחביא, אין לו 30 יום. שאל רב שמעון בר חלפתא את מלאך המובס, מאיפה אתה יודע? הוא אומר, מחזיק כאן את היומן, אני נמצא כאן ביומן שלי. שאל אותו רב שמעון בר חלפתא, יש לך את היומן? כן. תסתכל מתי היום שלי. הוא אמר לי, כך כתוב במדרש, ליסה נשאלית הלוך ועל תקבסוך. אתה לא יכול לשלוט, למה? הלוך ועל תקבסוך, למה? עירס השם תויסף יום, שמירת עיניים אחת, למה? אני הייתי כאן בירושלים לפני 10 שנים, הגיע שליח של הסלונים הרבי לפני רב ודרב סעודה שלישית, שאני מפרסם את זה מיד בקהל, שכאן היה בירושלים ברחוב הישיבה, היה כאן תאונה, הכי זמן הדלקת נרות של ירושלים, 2 כלי רכב עשו בוי בשלום. 2 כלי רכב התהפכו על המדרכה, אז הלך סלונים מהגמן לבית כנסת כבר, ואחרי הזמן לירושלים, אחרי זמן הדלקת נרות של ירושלים, הלך לבית כנסת, והוא הלך על המדרכה. בשביל שמירת עיניים, אז הוא קפץ על הכביש, ירד מיד על הכביש. בשנייה שהוא ירד על הכביש, אז היה תאונה, על המדרכה. זאת אומרת שאם לא השמירת עיניים, היה נרק סנטוויץ' על המקום. מה הפירוש בזה? וזה בן אבא בתרי זוזי. Rabbi is furthering this message of the Zaben Abba B'Trei Zuzah, how we can buy so much with just looking after our eyes and closing our eyes when they're meant to. The Medrash says in Koheles, Rabba Gimel, that Reb Shimon ben Chalafta was walking and he saw the Malach HaMoves, and he saw the Malach HaMoves was laughing. So why are you laughing? So you see this person, he says he's putting away wine for his chuppah. What's he putting away wine for the chuppah? He's dying in 30 days. He says, how do you know? He says, I have a calendar. So Reb Shimon Chalafta says, you have the calendar? Maybe you could tell me when my day is coming? Malach HaMoves says, Lest Shalit, no one controls you or anyone like you. Why? Because it says in the Pasuk, Yiras Hashem, Toisif Yomi. Someone who has Yiras Hashem, the Rebbe says Yiras Hashem, you close your eyes, Shmiras Einayim, that increases life. That was in the story
Slonim Rebbe, there was an accident that happened. Two cars who did the Oisei Shalom, and they're backwards onto the pavement, and there was a bad accident. And an Avrach came running to the Slonim Rebbe. He was walking along on that street and came towards something that he shouldn't be looking at. And he went into the street, he closed his eyes, and he walked into the road so as not to see it. And at that moment, the accident happened, and he was saved because he closed his eyes. That's Yiras Hashem, Yarech Yomim, Yosef Yom. זה אותו דבר בתרי זוזה, לא רק העיניים רע מהפה. סיפר לי הרב דונו מבני ברק, הרב של דברי שיר. מכירים את זה? הפתע. נראה תאמר לי גם מה זה, היה בליל ראש השנה, זה לא היה אצלו בבית הכנסת, הוא סיפר אבל, בית הכנסת גדול מאוד. היה אחד נכנס לבית הכנסת, הוא קנה מקומות בשבילו ובשביל הילדים שלו. והוא רואה מישהו איזה מבוגר יושב על המקום של אחד הילדים שלו. מה אתם הייתם עושים? לא נעים לי, הוא אמר, הוא פיחד שלא יהיה מריבות, ביקש מהילד שיעמוד באחד המעברים. שיעמוד שם, חכה. הוא עמד שם, הילד עמד שם, אחד המעברים. ובאמצע המבוגר הזה יצא. הוא יצא, אז הוא אמר, הילד הראה לאבא שהוא יצא, אז אני יכול לבוא למקום. אבא התחנן לפניו, תשאר שם, הוא פיחד שיחזור ויהיה כמה מריבות. תשאר למקום. תשאר שם. הוא נשאר שם, ופתאום אף מלמעלה, אתם מכירים את המנטלטור הכבדים, שבר את הסטנדר ואת הכיסא, השם ישמור אם הילד היה שם, מה היה קורה. מי צדק? זה בטוח שהילד צדק, הוא קנה את המקום. הרבה צדק היה עולה לשמיים, והבטרונוס החזיק אותו כאן. It says this, Trei Zuzah, holding your mouth, or giving in, not being makpid. There's a story that my uncle said over about a shul in Bnei Barak, that a family, a father and his children bought seats at the front of the shul for Rosh Hashanah, and they came to daven there, and there was an old man sitting on one of the seats. The father begged one of his children, let the old man sit there, you stand in the aisle. So he did that, standing in the aisle, and at some point the old man went out, for whatever it was. So the child looks at his father and says, he's gone, I can go and sit in my place. Father begged him, maybe he'll come back, it's going to be uncomfortable, please stay in the aisle. During that time, the old man was out, and the child stayed in the aisle. A fan from the ceiling of the shul, a heavy fan, came tumbling down exactly in that place. And the child being there, one of the Islam, what could have happened? Just giving in, not being makpid, holding your mouth back when you can, how much that can do. רבו ישראל, אנחנו לא נאריך, נסיים בשתי נקודות. הדבר הראשון, מה שכתוב בכל הספרים, שהעיקר בימים האלו, ודאי תפילה, להרבות בתפילה, שונו שראשו בתחילו זו מסשרס בסויפו, כך אומר רש"י. מה אומר רש"י שראשו בתחילו זו? שישראל לא ישים עצמם ראשים, עושה את עצמו כתכנוני מידה בראש. עושה את עצמו כעוני בפסח, זה היצא לזכות בדין, כעוני בפסח. אז ידוע, בכל הספרים כתוב שכל יהודי צריך לפני ראש השונה לקבל עליו איזה קבלה קטנה. כתוב לא קבלה גדולה ולא קבלה קשה. קבלה קטנה שהוא יודע שיחזיק בזה כל השנה. מה הרעיון של זה? כל אחד אומר את זה משהו אחר. חידושרים אומר, הרעיון בזה דבר קטן ולא קשה. אבל מה הרעיון? שזה קבוע, דבר קבוע. כל קבוע כמחצה על מחצה. אז כשהקדוש ברוך הוא שם אותך על המאזניים, עוד זכות אחד אתה כבר רובו זכאי. כך אומר החידושרים. אבל ישראל היה אומר, מקדש ישראל ויום הזיכרון. מה זה יום הזיכרון? כשברוך רוצה העיקר בראש השנה, תקבל עליך משהו שתזכור כל השנה שהיה ראש השנה. זה הפיקור של יום הזיכרון. תקבל עליך משהו כל אחד קרא לזה משהו אחר. אסף מרוב היה אומר שבור של מים שאובים, זה מקווה פסול. איך אתה מכשיר את המקווה? בחור קטן כשבפרס הנויד, נהפך המים הפסולים לכושר. אז בקבולה קטנה הבחור נהפך לבן אדם כשר. בן אדם כשר. והרב דסלר כבר אמרתי כאן, מה שהרב דסלר אמר. אמרתי להם, מי שנכנס בחור לא היה מצדיקי הדור, היה משלנו. והרב דסלר שאל אותו, תשמע, לפני ראש השנה כמה ימים קיבלת לך איזה קבולה?
אמר לו, רבי, אתה יודע שאני לא צדיק גדול. ואם אני אקבל קבולה ואני אהפך לצדיק, מה אתה רוצה? אז אמר לו, היית פעם במנהטן, יש בניין של 100 קומות. אחד נכנס למעלית, לאלווייטור, צריך להגיע לקומה 100. אבל הוא חכמולוג, אוי בחוכם, הוא לא לוחץ על כפתורים, עומד כמו גוילם. עד שנהיה שם, נתקע בחושך, הגיע לחירום, פתחו, לחץ על חירום. הגיעו מיד אמבולנסים ומשטרות, פתחו את המעלית, מה אתה עושה פה? אמר, צריך להגיע לקומה 100. קומה 100, למה לא לחצת על מספר 100? ואמר, חשבתי לעצמי, 100 קומות אפשר לעלות בכפתור קטן, איך ייתכן? חייב להיות ששקוע כמחשוב, אז החלטתי להישאר במחשוב. ואמר לגוילם, זה סך הכל כפתור קטן, אבל את הכפתור הקטן הזה חייבים. אמר, הקדוש ברוך הוא יעלה אותך בראש השנה, מישוף ולמיור, וירים אותך 1,000,000 קומות. אתה חייב כפתור קטן, זה הקבולה הקטנה. כל אחד מתבונן, מה הקבולה הקטנה, יש להם את הראש שיבה, משגיחים, לדבר. על כל אחד לקבל קבולה קטנה, ואחרי שמקבלים את הקבולה הקטנה, שכל אחד ירשום, לא עכשיו, כי אני ממהר, שאת השם השנה אמא שלו, ונשים את זה בלי נדר על יד הכוי של מרובי. The weekend these days is what Chazal say, Kol Shana Shorosha B'Tchilasa B'Sasharis B'Soifo. Rosha B'Tchilasa means that a person makes himself Rosha, makes himself unworthy. He comes with that feeling, then he has success the whole year. How do you do that? The Rebbe says a small Kabbalah, not a difficult one, a small Kabbalah. Like we always taught, a small Kabbalah can do so much. What can it do? Why does it do anything? Why does a small Kabbalah do anything? The Rebbe, even if it's small and not difficult, but what's the purpose? The purpose is to be kavua, fixed, solid, a solid thing. And the Gemara says, kol kavua, anything that's fixed in its place is always kemechza mechza. It's always reckoned as 50-50. There's no DNA called the parish meruba parish. It's always 50-50. Something that's in a person, fixed, a Kabbalah that's fixed, is not movable. Then when it comes to Rosh Hashanah and the books are opened and the person's looked at and it's 50-50, the small Kabbalah that a person has is fixed, and that tips the scale. It's said over from the Avis Yisrael that it says Mekadosh Yisrael v'yoyim hazikaron. What's Mekadosh Yisrael v'yoyim hazikaron? What makes a person holy? V'yoyim hazikaron. If he remembers the Kabbalah, he remembers what he does in Rosh Hashanah, he remembers that all the time. That's what's Mekadosh Yisrael. Sat Maruf said that the halacha mikveh is if you have 40 saw of water that's drawn, take it from the tap, it's not river water, it's not spring water or rainwater, then the mikveh is possible. What do? You make a little hole in, a tiny little hole. And when that hole mixes this water with tahir water, with good mikveh water, then the whole mikveh is kosher. So all it takes is that Kabbalah, but it's got to be a real hole. Reb Dessler was speaking to a bacha and he asked him what Kabbalah he made. He said, Rabbi, you know I'm no big tzaddik. What are you expecting of me? So he said, Reb Dessler said, the story about the guy who goes into the tall building, 100 floors, and he goes into the elevator and he wants to get to the 100th floor. But he looks at the buttons and he thinks, what's one button going to do? So he stands there and thinks how he's going to get to the 100th floor, but he doesn't press any button. Finally he gets dark in the elevator, and in desperation he presses a button, he presses the alarm. So the fire brigade comes, they all come and say, what are you doing here? So I want to get to the 100th floor. He said, why don't you press 100? So he said, well, I think for pressing a button I'm not going to get to the 100th floor. So I stayed in the planning mode. As I said, so they told him, if you don't press any buttons, you're not going anywhere. But if you press a small button, you can go all the way till the 100th floor. Those are these days. These days we're able with a small button to go so high and to go all the way up to 100th floor. All it takes is to a real press on the button. לסיום. The Rebbe, the Rebbe says that he offers the Olam to think about which Kabbalah, he says you can answer Rosh Yeshiva and the Mashkichim, which Kabbalah you should be making. A small Kabbalah that's not difficult, write it on a paper. The Rebbe's in a rush, he doesn't want to see to it now, but everyone who can write it on a paper and will be passed on to the Rebbe, will take it with a name and the name of your mother, and he will go daven, the Rebbe will go daven with that by Koisel Marovi. לסיום, יש לך פסילות טבע, לסיום, שמסיים. לסיום אני רוצה, אני אמרתי תמיד, דרשן נכנס
לפני ראש השנה, פשוט להגיד, צריך להגיד את זה, אפילו שאני יודע דבר קשה, אמרתי את זה כאן שנה שעברה גם. מה? על איזה סגולה הולכים לדבר? מצא אותי רב בירושלים, רב פויסי גדול שהספרים שלו נמצאים ברוב בתי כנסיות בארץ, פויסי גדול שהספרים שלו נמצא ברוב הבתים בארץ, פויסי גדול שיש לו תלמידים פוסקים, והוא סיפר לי את הסנטמייס. אמר לי ש22 שנה לא היה לו ילדים, ועד היום הזה הוא לא יודע מי עשה לו את זה. עד היום הזה הוא לא יודע מי עשה את זה. מישהו הכניס לו בתיבת דואר דף סגולה, זה סגולה של ספר כתוב לפני 250 שנה כבר, שיש סגולה בליל א' בראש השנה לגמור פעמיים את התהילים. לגמור פעמיים את התהילים. אז הוא אמר, אני לא עוסק בסגולות, הוא רב שרחוק מאוד בסגולות. על ראש השנה להגיד תהילים, השאלה. לקחת את התהילים, היה 22 שנה אחרי החתונה. 9 חודשים אחרי כן נולדה לו בת, יחידה מיוחדת, זה מה שיש לו. והוא סיפר לי כך, פה יש סיגלות, הוא אמר לי שאחרי כן הזמין אותו לאיזו ישיבה גדולה מאוד לדבר, ישיבה מאוד גדולה, היה תקופה, והיה לפני ראש השנה. אז הוא סיפר להם, כי הוא גמר את השיעור, הוא אמר להם, יש לי סגולה שלי, אני חייב לספר לכם. אז הוא אמר שהוא סיפר להם את כל הסיפור, אז הוא סיפר לי שבחנוכה הוא קיבל טלפון מהישיבה הזאת, בחנוכה, שהבחור ה-29 עכשיו מתארס. זה סגולה, לא צריכים לקחת את זה כל כך בקשה, אם קשה אז אפשר להתחלק, אתה פעם אחד, הוא פעם אחד, עוד להתחלק ספרים, לדעת, חייבים לדעת שיש כזה סגולה. זה סגולה, אפשר להתחלק, לי אמר אחד בשיעור בביתר, שנה שעברה צלצל אחד ממיאמי, והוא ביקש להגיד את השם. זה מנחם אולצברג, עסקן גדול במיאמי, 20 שנה הוא אמר לא היה לו ילדים, 20 שנה. טיפה דרש ברופאים, שום דבר לא עזר. אז הוא סיפר שנה שעברה בערב ראש השנה, שלפני שנתיים הוא שמע מהסגולה, אז הוא הלך להגיד תהילים פעמיים, הוא אמר שהוא ירד לרחוב, הוא פיחד שלא ירדם, אז הוא ירד לרחוב, צבט לעצמו שלא ירדם, והוא סיפר בערב השנה התקשר שלפני 3 חודשים עשה ברית. באופן טבעי, בלי רופא. לא צריכים לעשות את זה קשה, כי אני חייב לספר את הסיפורים שהוא אמר, קוראים לו מנחם אולצברג, הוא רצה שזה יהיה לזכות לתינוק, לכן הוא ביקש שיפרסמו את השם שלו גם. אני אמר אחד בשיעור, בביתר, ששם אני חייב להגיד גם את הצד הזה, שהוא אמר שהיה לו 4 חבר'ה בבית מגיל 23 עד 28, 2 זה היו תיקים, 2 היו שני, 2 היו תיקים. אז אמר שהוא ראה באמצע הסעודה שהוא פעמיים תהילים כאן לא ילך. אז הוא הוציא באמצע הסעודה מיד תהילים, הוא התחיל לחלק, אתה 2 ספרים, אתה 2 ספרים, אני 2 ספרים. הוא אומר, היה שם חצי שעה, 40 דקות, צעקות, חרד הסלוקים. עד ראש השנה כולם התחתנו. כולם התחתנו כל הארבע. כתוב באמונה מגיד, כתוב הסבר פשוט לזה, הוא כותב בדבר מגיד, אתה שם את זה ששופך אור על כל הסיפור הזה. מה זה להם? הוא אומר שהיה פעם איזה יהודי שגר במדינה שכולו גויים, והממונים היו גויים, והם הציקו לו וציערו אותו. השר שהיה ממונה על העיר הזה לא היה גר שם, אבל הוא בא לבקר שם פעם בשנה, לפקח על כל הענייני העיר. הוא בא לפקח, הוא חיכה שהשר יבוא, שאז ישפוך לו את הלב, שמציקים לו. הוא הגיע לשם, הוא רואה טרח, כל הסונים עומדים שם על יד השר, איך תדבר איתו, אי אפשר לדבר איתו. מה אני עושה כאן? עד שהוא רץ למישהו, איזה יועץ, מה עושים כאן? אמר לו, זה היצא רק השר, רק השר. מציקים לך? תלך בלילה כשכולם ישנים. זה אומר, זה ליל ראש השנה. ליל ראש השנה, המקטריגים, אין להם פשוט מקטריג, והמלך כבר נמצא. הזמן, היום הזיכרון כבר נמצא, לכן אפשר לבוא לעז את כל האישור. גם ביום אפשר, כל היום אפשר. It says that he finds it the need to say over these stories of the skula that there's a big poisek whose farm are found everywhere in all the shuls, but didn't have children for 22 years, and he heard about the skula, and he said the whole Tehillim twice on Rosh Hashanah night, and that's a big skula that's brought down. And that year, after 22 years of not having a child, he had a child that year. There was another story that
he said a shiur, he said it over in a shiur, and in that shiur there was someone there who was an old bacher, 28 years old, who took it on, said twice Tehillim on Rosh Hashanah night, and also became a chassan. 29 Bochum, we knew that. Sorry, didn't hear that. 29 Bochum, Chanukah, wow. On Chanukah, he got a call that there were 29 Bochrim who were in that audience, who heard him say the story about the 22 years and about the school of Tehillim, and all became chassanim before Chanukah. 29 Bochrim. Another story from Rabbi Nachum Holzberg in Miami, who big Asken, who was married for 20 years, and the Rabbi says a fresh story from this year. 2 years ago he heard about the schooler, and he said also Tehillim twice. He said he walked around the streets pinching himself and trying to keep himself up, and he said Tehillim twice, and he also naturally had a child 9 months later. And in Beta, and also a story that someone who had 4 older children between 23 and 28, and also the father saw that he's not going to be able to get them to stay up, so already during the Suda he gave out the Tehillims, and the Rebbe says you can split the Tehillims, one can say one sefer, another sefer can be split up amongst others, but to say the Tehillim twice is a huge school, and there too they all became chassanim, they all got engaged that year. And it's a tremendous school. The Rabbi explained from Dubno Magid that there was someone who lived amongst Goyim who gave him a lot of trouble. And once a year, whoever it was, the mayor who was in charge of this village would come to visit town. So he waited for him to come to complain about all those who were giving him trouble. And he only came once a year, and that when he tried to approach him, he saw he was surrounded by all these same people who were troubling him. Didn't know what to do. But so he asked someone said, the only one's going to help you is this officer, this mayor, this king. So he said, wait till it's night, till they're all sleeping, and go to him then. That's Leil Rosh Hashanah, when all those who are troubling us are not around, and all Mekatragim and HaKadosh Baruch Hu is there, and that's the Sar that we approach on Rosh Hashanah night, and that's the school of the two Tehillim. Even the Rebbe said it can be done in less than an hour when it's given out, to make a minyan and each one takes some of Tehillim, and it's still got the power. You split up the Tehillim twice. Make a minyan, the Rebbe said make a minyan and split up the Tehillim twice. Rabbi said it can even be done during the day also. גם ביום אפשר. מה? גם ביום. כן, כן. גם ביום. לא, גם זה כל היום. כל היום. ראש השנה. So one ראש השנה. אז כל היום, אבל אני מתכוון, אבל הם יכולים לעשות. הם יכולים לקבוע, למשל, תן דוגמה, שכל הישיבה יגידו בכוונה, למשל, עד מזמור צדיק בלילה, בבוקר לפני התפילה, מצדיק עד הסוף. או שכל התהילים פעם אחת בלילה. כולם ביחד, זה כוח הרבים. לגמור כל התהילים ביחד. Suggesting that on Leil Rosh Hashanah, the whole yeshiva could say either the whole Tehillim by night, once the whole yeshiva together, that it also has the power of many Tehillims, and or it can till Tzaddik by night, and the rest before davening in the morning. ונזכה כולנו יחד לכוסם ולחוסם בספרם של צדיקים גמורים לאלתר לחיים טובים וברוכים ולשולם. ותנאי ונקש יואים רוצה לקרוא שנאמר אדוני חפץ זמן צדיק ילד ועד גדל וסקדה שמי רבו אמן אלמון וברוכים ניסים ילד מגידי עזב וגנה וקרב נשיחי אמן רעים ובריזגות וקנו ונקורים ויומי ושתבח את בזרמי מסנצי ויסעדור ויסעלה ויסעלור ושמיני כדשו בריחי נראינו מן כל בחוזר ושרוסי תשבחוזי ונחמוסי רם ימות אמן החיסוי ולרבנם התמנים כל תמיד תמנים גם לא זמרי זה לא סגל שבין יוכל עשה בשר ידעונו לו ימחול שלום רבו וחינוכיתו ברחמים וחיין הריחם ומדוין הרביכם וסייעתו לשמעי ורקונו מן קדמה בינו בשמעי והעלו ומיומי יש שלום רבו ושמעי וחיים טועים ולכם כל סוי ומיומי
אוי זה שלום מבלוימו וברחמו ויעשו לנו בינם על כל ישראל ומי יומיים.